דבר תורה. הרב נרי לפני שאני יוצא הביתה היה מבקש לנו שני דברים. היינו מגיעים הביתה פעם בשלושה שבועות, פעם בחודש. כל יום היינו נוסעים הביתה. תמיד שאני מספר את זה היום לתלמידים, הם אומרים לי, רגע, היה לך איזה בעיה עם ההורים, הם לא אהבו אותך, ההורים שלי מאוד אהבו אותי ולא הייתה לי שום בעיה עם ההורים. למדנו בפנימייה, בישיבת בני עקיבא כפר הרא"ה, גם פה, כמו שאתם מכירים פה, היה הבניין הזה פעם, היה פנימייה, אפילו היו לו 4 קומות של פנימייה. בבית הרב היה מדריך אותנו, היה מדריך אותנו בכל דבר. הוא היה מדריך אותנו באיך לנהל שיחת טלפון. אתם מכירים את השיחות האלה? שלום, מה נשמע? אז איך אתה מרגיש? אז מה הולך? אז מה קורה? אז הרב נרי, החדר שלו לטלפון. טלפון, לא היה לנו פלאפון, היה טלפון ציבורי עם סימונים, טוב, אתם לא יודעים מה זה. והיינו מנהלים שיחה עם ההורים, מספרים, אם אתה מדבר לאט, מדבר הרבה, אז הסימונים נופלים כל הזמן ואתה לא גומר כלום, לא מצליח להגיד שום דבר. אז הוא היה ממש קורא לנו ומדריך אותנו איך לדבר. לפני שהיינו הולכים הביתה, הוא אומר לנו, תביאו פרחים לשבת. פרחים לשבת, תביאו דבר תורה, תספרו בבית. תגיעו לשולחן שבת, תביאו משהו שלמדתם בגמרא בכיתה, משהו שלמדתם בשיעור תורה, משהו שלמדתם על פרשת שבוע, משהו שלמדתם לבד, ואתם רוצים לשתף. הוא קרא לזה פרחים לשבת.